והם בחרו לעצור אותו. אני נכנס אותה וכתום ולסמן אותו מצד לצד. החוט הולך, בעצם היה סימון שהוא מדד קודם סביב המרכז, ומסמן את העובי של הקורה שהוא צריך להוריד. יש פה איזה קטע שפיקששתי, שבו הוא מתח את החוט למעלה, החוט טבול בצבע שחור, ושחרר אותו בפליק, והחוט סימן קו שחור על העץ. הוא עכשיו משלים אותו. בדקתם מה איפה נשמע? יונתי, די מדהים איך הוא מודד פה את העניינים. הוא מוציא מתוך הגזע, הוא מוציא קורות. ומה שהוא עושה עכשיו, הוא מסמן את הרוחב שהוא הולך לחתוך. הוא עושה כל אחד מדידות בצד שני ומאמץ